Now, proof of faith. Can you sit down? אנחנו צריכים פה לקרוא את המסקנה של המשנה הברורה. במשנה הברורה למד דלת. באמצע למד, היי. אתה נבאר. יש לך את זה שם. אתה נבוא לבאר סדר מעלות בקצרה, כל המוחה בחברו וגרוע בחברו. איזה שורה? שורה חמישית למטה של הצער. מי הצער? המוציא, המילה המוציא. המוציא, מי זה בדבר שלו? שיבולת, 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 רעילים, זאת אומרת, לחם, אפילו שיבולת, שואה ושיפון שהם גויים, ולא חיטה ושעורה, הם ראשונים. אחר כך בורא מיני מזונות על מסי גדרה דחיתיים. זאת אומרת, דייסה, סמלינה זה בדרך כלל מחיטה. בורא מיני מזונות על מסי גדרה דסורים זה פרל, ברלי פרל. זה גם? בונה מזונות? זה גם בונה מזונות, כן, אז זה אחרי סמלינה. בורא מיני מזונות על מסר, אבל עוגה, הוא חסר כאן את העוגה. הוא רק, אני לא יודע למה הוא התחיל עם מסי גדרה, יש שעה שיש לנו כאן עוד משהו, חסר בדרך, עוגה. כנראה עוגה, זה אולי הוא מחשיב את זה ללחם. אף הפה שברכים אמרו המזונות, אתה מחשיב את זה ללחם אולי, את העוגה. הסר פה באמצע עוגה, פה הוא מדבר ככה, הוא מדבר על לחם, הוא עובר לדייסה. או תפשיט, תפשיט. עוגה הוא לא הכניס כאן את העוגה. העוגה, השאלה היא כעת ככה, עוגה מזונות, ויש לך פה המוציא, טוב, לא עוגה זה... נפטר, כנראה הוא סובר שנפטר. לא, אבל יש הוא גם שאנחנו נותנים לו לכל הדעות מזונות. וואפל. וואפל, כן. השאלה, מה המקום של זה ברשימה? אז זה הוא לא הכניס. אינני יודע מה לעשות עם הרשימה הזאת של העוגה, עם העוגה, איפה להכניס את העוגה. זה נראה לי ש... טוב, וואפלים זה לא ממש לחם. כי על זה לא מברכים, אפילו אם אכלת כדי לסבוע, מבפנים אכלת כדי לסבוע, אתה מברך רק מזונות ולא מברך המוציא. יש הבדל בין הוואפלים לבין עוגות אחרות שמברכים עליהן מזונות. אינני יודע איפה להכניס את העוגה. אני הייתי מכניס את זה ברור לפני הדייסות, כיוון שזה גם כצורה של לחם. אבל בכל זאת לחם יותר חשוב. זה קצת בעיה, אני אגיד לך למה הבעיה. יש לך עוגה מחיטים ויש לך לחם שיפון. מה קודם? עוגה, יש לך כאן הטבות מזונות, והלחם הוא שיפון. הוא לא משוות המינים וזה לא חיטה, חיטה יותר חשוב. אני לא יודע לנו. אבל לחם תשמע משיפון. מה? והוא גם מחיטים. אני לא יודע פה, זה אצלי מסופק. הוא גם מחיטה ולחם משיפון, מי קודם. פה זה מזונות, פה זה מוציא. לפי הסדר של מגע אש, מה שאמרנו קודם, שהמוציא תמיד קודם, גם פה המוציא קודם. למרות שזה חיטה, ולמרות שזה גם כן סוג של לחם. עוגה זה סוג של לחם, כי הוא אוכל לסבוע, הוא צריך לברך המוציא לחם. לכן אני לא יודע מה לעשות עם עוגה, חיטה ולחם שיפון מקודם. איזה סוגות? דגן יש...
רק שלמות איש. איש. החיטה, שערה, שיפון. חמש. יש חמש מיני דגן. חמש דגנים. קוסמת ו... שיבולת שערה, שיפון וחיטה, שערה. חמש, אוקיי. אז עכשיו אומר ככה, שגם נסעורים, 17, בוא נראה מה הוא מצא 17. לא, זה השיפון ושיפולת שועל, אז הוא אומר ששיפון עדיף, כן, זה יותר טעים. עושים לחם שחור, הלחם השחור, הכהה, זה בדרך כלל שיפון. לא לחם מלא, לחם מלא הוא גם כהה. הוא נראה חום כהה יותר מה ש... יש לחם על... אני לא יודע למה זה כהה, יש לחם על... צבע. אנחנו עושים צבע כנראה. הרבה. כי אני יודע למה, כי של ויזל, הלחם הזה של ויזל זה בהיר. כן, כי חיטה מלאה זה בהיר. זה בהיר. תלי, טבעי, זה כמעט כמו לבן, כמעט. כן, בהיר. רק ככו, זה חום בהיר מאוד. הלחם השיפון הוא כהה. יותר, כן. עכשיו, גם מנסרים, בורא מנהם זונות סעורים, כיוון דסעורה, עכשיו אומר ככה, שבורא מנהם זונות עושה גדרה דשיבול שעל ושיפון, שגם מנסרים, מזונות של סעורים קודם, כן, כי סעורים זה כתוב בפסוק שבת המינים. אפילו לקוסמים, שהוא מלחיתים, אז זה סעורה קודמת, כי כאן זה מפורש, פה זה רק מין שמתכלול בתור זה. בורא פרי הגפן, מה אחר כך? זהו בדיוק, מגע, הגענו לגפן. עכשיו, זיתים, זה הראשון, תמרים, שני, כי זה ארץ, ענבים, תאנה, רימון, בורא פרי עץ, פרי אדמה, שהכל, וכל אלה אין משגיחים על החביב כלל, זה לא כמו הרמב"ם. זאת אומרת, התעלמנו מהרמב"ם, מתעלמים מהרמב"ם. ומי שמוכן מחבר אפילו חביב יותר כגון, שהיה חביב לו שהכל אפילו חביב אדמה קודם, לכן בכל אני אזכר להם. בורא פרי העץ, בורא פרי אדמה, פה זה כבר בעיה. פה הוא מביא את השתי דעות. בורא פרי העץ, בורא פרי אדמה, אז דין לבת החביב אפילו השני מישיבה. כן, היו שניהם חביבים, אז דין לבת מישיבה. אם אחד מהם מוקדם לפסוק, כגון, כוסס כליות חיטה שברכתו בורא פרי אדמה ואוכל זית יקדים את החיטה שבגלל שזה שבעת המינים קודם כך כתב מגן אברהם אגר חולק על זה כמו שכתבנו עליו בסעיף קטן חזיים אין שם, שני מנה מינים שבעה יש להקדים פרי עצם שמים בחביבות אבל אם האדמה יותר חביב אז מקדימים את האדמה עכשיו, וכן, שניהם פרי אדמה, שניהם שעקות, הולכים לפי החביב. הנה מה נקרא חביב? אנחנו בני אשכנז הולכים למי שאצלו הגיע להיות חביב. אם שניהם חביב אצלו, אז הנה אחרי זה של הפצתה. הרמב״ם, ברכת אכילה ושתייה, אפילו ברכת שעקות, כן, זה כמו שכתוב בסביבת הרמב״ם. עכשיו, ברכת אכילה ושתייה, אפילו ברכת שהכל קודמת לברכת הריח. אוכל חשוב יותר מדברים אחרים. בואו, תקרא רב דוד 18. פה מספר סיפור מעניין, פה יש פה בלגן. מתוך יחד ומנה שבעה. ומן השלישי, ומן השלישי שברכתו פרי אדמה, או במן השלישי, מן השלישי שברכתו פרי אדמה, בדרגת החביבות, שניים ברי פרי עץ, ואחד זה שבעה. מן העץ שאינו מן השבעה, מן האדמה, מן העץ שאינו מן השבעה, שיש לדון, אומר לברי... מן העץ שאינו מן השבעה, ככה, יעץ העץ, מן העץ חביב לא יותר מן האדמה, מן העץ, עכשיו מה לברך קודם? אם נאמר שיקדים את פרי העץ החביב ביותר, הרי מין שיבה. מין שיבה עדיף. אם נאמר שיקדים מין שיבה, הרי פרי אדמה חביב ממנו בגלל שהוא יותר חביב ממנו ועדיף, מכיוון שאין בי חותם שבות.
אם נאמר שהקדים פרי אדמה החביב, הרי פרי עץ שאינו מישיבה חביב ממנו, חוזר חלילה. מה לעשות? הבנתם מה שכאן קורה? לכל אחד יש חשיבות אחרת מול השני. אז כאן זה כל הזמן מעגל שלא נסגר. הרב קניאבסקי, שהקדים דברך על פרי עץ ממין שיבה, נאמר שבמיוחד בורא פרי עץ כולל גם את הפרי עץ החביב. רגע, לפני זה, מה חביב עליו יותר? האדמה יותר חביב עליו ממין שיבה. לא, הראשון חביב עליו... העץ חביב עליו יותר מן האדמה. יותר מן האדמה. אז עכשיו, באופציה השלישית, אם נאמר שהילדים פרי האדמה, הרי פרי העץ יותר חביב מן האדמה. חביב ממנו, המלך צריך לברך על העץ. וחוזר חלילה. חלילה. שלברך העץ, כי כשהוא מברך העץ, הוא מברך לבשר גם על החביב. רק הוא לא אוכל את זה מיידית. כי ברכת העץ פותר, זו סברה יפה מה שהוא אומר. הוא אומר ככה, ברגע שאתה מברך על העץ, למעשה ברכת על שניהם. אמנם אתה אוכל קודם את החביב, אבל אתה מברך... אה, אתה מברך על העץ. אתה בשני הדברים ביחד, כי שניהם. יפה. אף שאינו מייחד את הברכה עליו, וכן מה שאינו אוכלו ראשון, הוא רק משום שלא יכול, שהרי צריך לייחד על מן השיבה. אז הוא אומר, יפה מאוד, הוא אומר, כיוון שהברכה היא כוללת את שני הדברים ביחד, את שני המינים ביחד, עדיף כך לעשות. זאת אומרת שהוא יברך על החביב ויכוון לפתור את מין שיבה? מה? הוא יברך על מה? על המין שיבה ויפתור את ה... אבל זה לא חביב עליו? אבל זה מין שיבה, ובאותו ברכה הוא פותר את שני הדברים ביחד. הרי הוא עורך העץ, הוא למעשה יוצא שהוא פותר את שני המינים בבת אחת. יפה אמר, אני חושב שיהיה מובן. כאילו למרות שהמין שיבה פה הוא אחרון בסדר עדיפויות אצלו? לא, הוא לא עדיף, הוא עדיף לפני העץ, בחביבות הוא פחות. אז בא הסתכל ואומר שמה יעשה? שאף על פי כן יברך העץ, כי בעץ שהוא מברך, הוא מברך על השיבת המינים והחביב ביחד. הסברה מעניינת, הסברה טובה. כיוון שכשהוא מברך העץ, הוא מברך על שני דברים ביחד, על החביב ועל שיבת המינים, זה עדיף מהאדמה. יפה. שלם, אתם רואים, מסוס חג, פה תזכרו את הסימן, מסוס חג, שלם גדול. הוא כותב, מסוס, אמרנו שלם, חביב. חג. שלם עדיף על חג. תזכרו, אתם מכירים את זה, רב דוד, יש לך את ה... רשמת לך את המסוס חג. מגע יש במסוס חג, תרשום. מי שהולך בדרך הזאת, פחות או יותר, הוא כמעט 100% הולך. חוץ מחביב האדמה, עץ ו... מגע יש. מוציא מזונות. גפן, עץ, אדמה שהכל. אדמה שהכל, זה נקרא מגייש. עכשיו, מסס חג. מבורר, זאת אומרת, זה לפי מגייש. מם, זה מבורר, מגייש. שבעת המינים. שבעת? שלם, חביב, גדול, וגם נקי. את זה, זה לא הכנסנו בה, לא יודע למה לא הכניסו במסוס חג, גם שבוע כן מכניס את הנקי. שיהיה גם עדיפות לנקי. טוב.
אכילה בשתייה, מה עדיף? כאן דיברנו על ריח ואכילה, שאכילה קודם לריח. אבל מה עדיף? אכילה בשתייה, מה עדיף? אתה רוצה לאכול גבינה וחלב. על מה? והחלב יותר חביב לך מאשר הגבינה. בפשטות אתה מברך על החלב, כי זה חביב יותר. בוא נראה מה שהוא אומר. 20. מי שאומר לאכול ולשתות, האם יקדים ריח על האכילה לפתור את השתייה? ועוד משאבים, תמים ורחות. מה שמה דברי המשתבר? דברי המשתבר שאין בזה הדין קדימה, והם מפרש פרימר, זה לא כמו שכתב באורך השולחן, שאכילה קודמת לשתייה. הרוב שלנו אומר שאכילה יותר חשובה משתייה. אבל זה או זה. האמת היא שזה לא נכון בטבע, כי לפעמים אתה צמא אז השתייה יותר, אם אתה רעב אז אכילה יותר. זה תלוי באיזה מצב אתה נמצא. קשה להגיד, מאוד קשה להגיד את ה... ההחלטה הזאת מה עדיף, אוכל או שתייה, כי זה תלוי באיזה מצב אתה נמצא. כשאתה צמא אתה רוצה לשתות לישון. כשאתה רעב, לרוב אתה רוצה לאכול קודם. במיוחד אם השתייה היא לא דווקא לסבוע, למשל אתה רעב ויש לך שם תה או קולה, אתה רוצה קודם לאכול. חשוב לך, אבל לפי המצב שבו אתה נתון, אתה חשוב לך הדבר הזה. 21. לעניין דבר שאוכלו, וגם מריח אותו, אתרוג. שמוטב לריח תחילה, משום שהנאתו קרובה, שתקף שאוכלו זאת ידו מורח בו, ואחר כך לריח על האכילה. אבל הפעם מגדים אותה ניצה אחרת. קודם תטעם בלי להריח. אז אחרי אוכלים, נברך, אוקיי. אחר כך תריח, זה מה שהוא אומר. תחזיק את הפרי ואל תשום את האוויר לנחירה, אם לא תרגיש תריח. ועבוד שבנרם נותן עצה אחרת שיתאום כצד מהפרי וברך עליו בגלל נחירה, ולא יקבן לנעוד מהריח, ואחר כך יברך ברכת הריח. מהריח. שערת ציון למד ג' מה הוא רוצה ש... לא התקתי ספק שמגן אברהם משום שהרבה החולים הסכימו שמני מזונות של סעורים קודמים לזית, כי פשוטו, זה מזונות, זה מגע יש מזונות קודם לעץ. מה הוא הסתפק? תראה מה שהוא כותב. היה לפניו יין ותפשיט סעורים וזית, מה לעשות? אותו דבר, כמו שקודם יש מעגל עם הבורא פרי העץ של האדמה, אז פה יש גם מה דומה לזה. אותו מעגל, יין ותפשיל סורים, מה יעשה? יין קודם לזית שברכתו מבוררת יותר. סורים קודמים ליין, בגלל שמזונות התחושו אותו, וזית קודם לסורים, שתמוד יותר לרז ובסור. אבל אם אנחנו הולכים לפי המבורר, אז הזית לא תופס כלום. לפי מגע יש, הספק לא קיים. אין כאן מקום. למה? הוא אומר, כבר כתבתי שסוערים קודמים מילא, כי זה מזונות. וזית לא יהיה קודם לסוערים. לא יודע למה, הוא סובר שזית קודם בסעורים בגלל המשוות עניין, אבל זה סוף סוף מזונות, זה מגע. ומה שאנחנו נתנו את הסימן של מגע יש, אז אנחנו נברר גם יותר את המזונות לפני היין. לפני היין ולפני הזית. טוב. אפילו שהזית, סמוך יותר לילה. חסר קודם. אבל מבורר יותר, הגפן יותר מבורר, ומזונות עוד יותר מבורר, עוד יותר חשוב. טוב, אני חושב שגמרנו את הסימן הזה.
עכשיו גם כן שאלה חשובה מאוד, עיקר וטפל, אורה, כמה זה שייך? עיקר וטפל. האמת היא שהדבר הכי נפוץ זה הקוגל והמלפפון. בשבת, בקידושים, נותנים לך קוגל עם מלפפון. את המלפון אתה בדרך כלל לא, או גם הרינג ובצל. הבעיה הזאת של עיקר וטפל זה בדרך כלל נמצא בקידושים. יש עוד מקום, כשאתה מערב דברים, סלט פירות, שאתה שם פירות מכל המינים, מעץ ומאדמה, אז פה זה משהו אחר, זה לא כל כך בדיוק עיקר וטפל. הגלידה עם הקונוס, יש לנו ככה, בואו ניקח את הדברים שאני יודע, מה יש לנו את הבעיה. יש עוד בעיה, אתה שותה קוסטי, זה לא מספיק מתוק לך, אתה מוסיף סוכר, או מדי חם לך ואתה מוסיף מים. גם כן שאלה של עיקר וטפל, זה גם נושא שקשור לא בדיוק ממש עיקר וטפל, כי כאן אתה מכניס אחר כך בלי שהתכוננת לאכול את זה בהתחלה, אתה מרגיש פתאום שהקפה שלך חם מדי או מר מדי, אתה מוסיף חלב. זה מצוי מאוד, שאתה מוסיף או מים חמים לתה שאתה רוצה, אתה ממהר ואתה החלטת לשתות אותו בבת אחת, או שאתה רוצה לדבר בבחה האחרונה, אז אתה מוסיף מים, או בקפה אתה מוסיף סוכר או חלב. אלה הדברים עכשיו אנחנו נשתדל ללמוד אותם בלי נדר. מה עוד יש לנו עיקר וטפל? בחיים שלנו. מה? קזרו, זה כמו גולש או כמו משהו שתפשיל עם כל מיני מינים שמושל. אז לא הולכים לפי הרוב. אם זה מורב ביחד, זה לא בגלל תרביקה וטפל, אלא הולכים לפי הרוב. מה שיש לך, זה נוגע עם סלט הפירות. סלט הפירות יש לנו בעיה יותר חשובה בגלל שזה חתיכות ניכרות בפני עצמם. אז יש מחלוקת. פצ'ונט. פצ'ונט, אתה רוצה בשר בתוך האדמה. מה הייתי חשוב? שם זה לא שייך עיקר וטפל, אנחנו אומרים שהרוב זה עיקר. נכון שזה דומה לעיקר וטפל. גם בצ'ונט. אפילו בשר ותפוח אדמה, הבעיה מתחילה עם הגריסים, ששם זה מזונות. פשוט, כשאתה שם גריסים, אז יש לך בעיה איזה ברכה לברך. לכאורה צריך לברך מזונות. שם אני כך למדנו אז ש... אז מה יש לנו עוד? זה גם, כן... גם אם... יש לך... לא, בהחלט, אם אתה אוכל פשוט, אז לפעמים אתה לוקח קצת סלק לאכול, או דגים. אתה לוקח את הסלק של האדמה, אם אתה... צריך לברך על אתה אוכל בלי נטילת ידיים, אתה אוכל דגים ואתה רוצה לעשות, בגלל הדגים אתה אוכל סלק חריף, חיים, חזרת מה שהם קוראים לזה. אם אתה צריך לברך על זה או לא, הנה זה גם כן, זה מצוי מאוד. מה? לא, זה לא פשוט, אתה לא מעניין אותך, את החזרת לבד לא תאכל. למה אתה אוכל את החזרת? בגלל הדג או בגלל הבשר. זה עיקר וטפל. יש לך שם דוגמאות? אבל לא דוגמאות, בציגרות, הכלליות פה. אז מה, איפה אתה מסתכל? עיקר וטפל או הגדיבה? כמו... איזה דוגמאות אתה מביא? אני יודע ככה, מלפון חמוץ עם הקוקום, בצל עם ההרינג, קונוס עם הגלידה, סוכריה, אם אתה שם בפה, זה טוב, סוכריה זה טוב, זה שתו שעקוד. אתה, אלה ששותים תה, עוד אני מכיר אנשים כאלה ששמים תה, או עכשיו שקדי מרק במרק. יש לי מרק, אני באתיות. זה גם כן בעיה, מה אתה רוצה שם? שקדי מרק, או קרוטה. באתיות, נכון? זה מרק? באתיות? זו שאלה, זה גם קיקה וטפל, תלוי מה אתה רוצה שם, אם הקרוטנים באים רק להתאים לך את המרק, אז זה אחרת טפל. מה הדוגמאות שלו? הוא את כל הדוגמאות האלה הביא? לא, יש לו כללים, כללים, קודם כל מתחילים, אבל בלי המחשה זה לא עוזר לנו. אני חושב שאני אתחיל לקרוא, אני
למשל קרמבו, אתה יודע מה זה קרמבו? זה קרמלין, למטה יש עם כזה ביסקוויט להחזיק את הקרמבו, אז ביסקוויט לא טעים, רק הקרמבו. שם אנחנו מברכים רק על הקרם. כן, אם אפשר ציפוי של קציצות, ציפוי של קמח על קציצות של דאר. זהו, על מה שהם אומרים, לברך על השניצלים, רק שהאקול, כי הם אומרים, זה בא להשביח את ה... זה, דיברנו על זה שאני לא הבנתי את הפסק של היום, ככה היה. הם אומרים על השניצל לברך שהאקול. זה עניין של איקרטפו? כי הם טוענים ש... אני טענתי, כי זה בישול אחד ביחד. הם טוענים שכאן הציפוי, זה רק ציפוי, זה לא נקרא כאילו שהתבשלו ביחד. ואני טענתי כל שכן הקציצות של בדגים או קציצות של בשר, הם בעייתיים מאוד. כי שם הם מוסיפים 20% קמח, כדי לא רק להחזיק את זה, אלא לעשות את זה נעים יותר לאכול. זה בפנים, זה ב... ממש בפנים. בפנים, לא בציפוי. לא ציפוי של... זה משהו אחר. משהו אחר. יותר חייב. הציפוי זה טפון, אה? על הציפוי אני צריך לקבל את מה שהם אומרים. אני לא מקבל את זה בהיגיון, אבל הם אומרים, הם יודעים יותר טוב ממני. הם אמרו שעל השניצל מברכים שהכל. אני לא הסכמתי. אני אומר שעדיף לא לאכול שניצלים אם אתה יושב בחדות. תקח את הבשר בחתונות, אם אתה לא נתן את הידיים, עדיף לי לא לאכול את השניצל. אם אתה רוצה לאכול את הבשר שם, אמרתי, בישיבה אני עוד מסכים איתם, כי אני אוכל את השניצל בגלל שאין לי ברירה, אני רוצה את הבשר, אני לא מעוניין בזה, אני אפילו מקלף קצת כמה שאני מסוגל לקלף את הציפוי, אני מוריד את הציפוי, אני לא מעוניין בציפוי, אני מעוניין בבשר, זה אני אפשר להגיד שזה טפה. כל הדברים האלה יש לך שם? כן, אני נכנס, יש פה מריחות גדולה, כל מיני ספקות, כל מיני דברים, יש לו... כמו רק מו, אני גם מוסיף חנור, מרגרינה לדייסה. מרגרינה לדייסה. או אפילו סוכר לדייסה. לאחר כך, זה מתחיל להיות הבעיה. אז. כשאתה מתחיל, כשאתה עושה אחר כך, אם זה נקרא תפל, כל הזמן, עיקר בתפל זה כשאתה מברך ברכה, אתה פותר את התפל, כי בברכה כבר אתה יודע שתוכל מלפגון חמוץ מה. או שתאכל סלג, חן, תחזר, תאכל עם הבשר. אבל אם אתה מוסיף אחר כך את הסוכר... לא, מוסיף לפני הברכה. לפני הברכה אין שום בעיה. מגיש השוחן עם הקמח... עכשיו יש עוד דבר, יש גם עוד מקום, כן, עוד דבר שכחתי להזכיר. אורס. הפרסים שמים צימוקים באורס, או שקדים אפילו. אז גם פה אנחנו אומרים שזה בא להתאים את האורז ואתה מברך על האורז. אתה לא צריך לברך על הצימוקים. כי זה תפל, זה בא לעשות את האורז יותר טעים. טוב, אז בואו נתחיל לקרוא בפנים. פנחס, תתחיל לקרוא ואחר כך ספר. כל שהוא עיקר ואימו תפלה, זה לא בלתי חשוב. מברך על העיקר... פירוש בלתי חשוב באכילה הזאת, לא. זה יכול להיות מאוד חשוב. זה יכול להיות עוגה, הוא אוכל את זה רק משהו שהוא רוצה לשתות את הוודקה, זה גם כן נקרא תפל. אף על פי שעוגה יותר חשובה, זה מזונות וזה שהכל. אז כתוב בהלכה, אפילו לחם, אם הוא אוכל לחם, הוא אוכל לחם בשביל לשתות, הוא רוצה לשתות וודקה, אבל זה חריף מדי, אז הוא אוכל קצת לחם עם זה. זה גם נקרא, תפל. אם כי הם כותבים לא לעשות דבר כזה, בגלל שלא תמיד אנחנו יודעים מה זה. אולי נתחיל לפני המשנה ברורה, את המספר אחד, כי זה למעשה לא עיקר בתפל בדיוק. זה דבר מצוי כל יום בישיבה. סלט פירות, הנה בישיבה יש לך שם את הוולדור. יש לך טפחי עץ, ויש בפנים אננס. זה ולדורף. מה זה ולדורף? אגוזים, יש לך שם סלרי, אגוזים, סלרי, טפוח עץ זה הבסיס העיקרי, ואננס. אננס זה אדומו, הטפוח עץ זה העץ. מה אתה מברך? מסלט פירות שמרמלים בו, פרי העץ ופרי אדמה, קוראו שמזן הרבה אחר, שמברך ברכת המין שהוא הרוב,
והרב שלמה זלמן הוסיף שבעת אמירת הברכה יש להקפיד להתחיל להחזיק בכף רוב מן המין שמברך עליו. ובשום דור יצירת מידיו שמפתח את הפירות החתיכות גלות באופן שאומרים כל חתיכה לבדה. מברך על כל מין ומין ולפתור. זה יפה מה שהוא טוען. הוא טוען ככה שלפעמים בוולדורף של הישיבה החתיכות הן די גדולות. ואתה אוכל הרבה פעמים כל אחד בנפרד. חתיכות גדולות, אז אתה לוקח את האננס לבד ואת התפוח עץ לבד. אז הוא אומר, אז צריך לברך על כל אחד בנפרד. הוא אומר, מתי זה נקרא שולחים לפי הרוב? אם כל כפית יש שם תרובת, או רוב הכפי הזה תרובת. והוא יצליח שאני, חתכתי את זה קטן, רק אני רוצה לעשות ברכות, במיוחד בשבת, אני רוצה להגיע למי הברכות, הביאו סלט פירות. זה בעיה של ברכה של השיחה. אבל בכל זאת, אם אתה... למה? למה? ברגע ש... לא, אני טוען ככה, ברגע שהפרדת את זה לגמרי, אז זה כבר לא נקרא ברכה של נסיכה. זה שלנו, כל הסיפור. הפרדת לגמרי, וכל אחד זה דבר בפני עצמו. אמנם... אני חושב שזה לא נקרא ברכה של נסיכה, כי כרגע אתה אוכל את זה בנפרד. אמנם אחר כך אתה יכול לאכול... וקצת לא ברור, לא מאחר שאני צודק. בגלל בוירר לא. לא מצד בוירר, מצד ברכה שנצליחה. כיוון שאתה יכול לאכול את הכל ביחד ובוירר ברכה אחת, אז כשאתה מפריד, אתה עושה ברכה נוספת, מיותרת. איך אני אחליט כמה יש פרות? חתכו בתוך הסלט פרות בננות, אננס, אפרסק בקופסת שימור ותפוח עץ, אני אתחיל לחשבן איזה חשב. יש הצעה פשוטה, לברך אדמה, אז במקרה של ספק, אתה לברך אדמה ומתכוון לפתור את הכל. כי אתה אז מסופק. במקרה של ספק אתה יכול לברך אדמה. אני מה שאתה אמרת, להוציא ולפרק את זה, אני מתלבט קצת בנושא הזה. האם אין כאן בעיה של ברכה של נסיכה? אני כל פעם מסתפק בזה. באמצע שבוע לא דחוף לי. אבל בשבת, אני רוצה להגיע למי הברכות, ואני כל פעם אומר, אם יש סלט פירות, אני יכול לעשות פה שתי ברכות, למה לא? ורואים, שתיתי בננה, רואים, שתיתי אננס, רואים את זה, זה לא... אני תמיד חשבתי, אני אגיד לך את האמת, תמיד חשבתי כמוך. כרגע, כשאני יושב וחושב עוד הפעם, אני מרגיש שכאן יש מקום למחשבה נוספת. זה לא, בבן טוב, הם עושים את זה עם מיונז כזה, אז שם זה באמת שתיתי, זה עץ, פה רואים את זה, ממש רואים את החתיכות. גם בוולדורף של הישיבה רואים ברור, כי זה חתיכות גדולות. הוא עושה את זה גס, אז רואים את זה. חתיכות גדולות רואים את זה מאוד ברור. ואני מקווה, הפסק של האור לציון הוא מעניין, וגם הגיוני. הוא טוען שאם אתה אוכל בכפית כל דבר, או במזלג כל דבר לפני עצמו, אז מה פתאום שזה... זה לא, אתה צריך לפרע ללכת על כל דבר בפני עצמו. אז... תיקח חתיכות, תחפש את החתיכות הגדולות בסלט שלך, בסלט הפירות, ואז תוכל לעשות את זה. זה כמו עמק מבריאה עם הקונוס. הקונוס לבד. לא כדאי, זה ברכה של נסיכה. אם זה תפל, אנחנו לא עושים ברכה סתם. אבל אם אתה ממש אוהב את ה... קונוס. זה כזה, יש סוכה בזה, את המתוק. כאילו, אנשים ממש אוהבים זה. לא, אם אדם, אם הקונוס זה לא בגלל הגלידה לבד, אלא הוא מחפש, יש לו צלחת ושם לעשות את הגלידה, הוא מחפש דווקא קונוס, זה קצת מתחיל להיות בעייתי. אני אגיד למה זה קצת בעייתי, כי השאלה למה הוא רוצה לאכול את זה. הוא רוצה ליהנות יותר מהגלידה או שרוצה ליהנות באופן עצמאי מהקונוס. בגלידה סנדוויץ' ובכלים השניים. שניים, ממש שניים על הרבה. ממש, גם על המזונות וגם על הגדידה. כי שם מעוניינים גם בסנדוויץ' בפני עצמו. הסנדוויץ' זה לא רק בגלל להחזיק את הגדידה, אלא... אני אומר, גם בקונוס, אמרו לי שיש היום כל מיני קונוסים טעימים באופן מיוחד, שעושים אותם לא רק... יש הקונוס הפשוט של פעם. מה שאתה קונה בחבילות פשוטות, אבל בחנויות הגלידה אמרו לי שיש כל נושאים מיוחדים עם כל מיני תוספות כדי שזה יהיה טעים. שמה זה מסתבר כמו הסנדוויץ', כי אתה מעוניין בכל אחד בפני עצמו גם כן. טוב, בוא נקרא קצת בפנים. רגע, נגמור את זה פה, את האחד. כולן חתיכות בשר מעורבות באורז, הרב יושיב שמרחים כברכת הרוב
אפילו שיהיה נגיד יותר מנס, זה משהו בסך אגב. אף אופי שבדרך כלל אצל בני אדם, אצל בני אדם הבשר יותר חשוב. נכון, אף אופי... זה תלוי אצל מי. בדרך כלל, היום, כשאתה שם, ממלא את הפלפל באורז עם בשר, אתה שמח מאוד לבשר דווקא. אבל זה לא הכרחי, מי שיש לו הרבה בשר אחר, אז יכול להיות שאורז זה יותר חשוב. זהו, זה מאוד ספציפי, זאת אומרת, מה זה? זה מה שאומר שבכל זאת, שהלכים לפי הרוב, אומר לפי הרוב, אף על פי שהבשר חשוב לבן אדם, כיוון שאצלנו אין כל כך הרבה בשר, יחסית זה יקר קצת הבשר, אז אנחנו מייקרים יותר את הבשר, אבל הוא אומר, זה לא משנה, הרוב הוא עיקר. חוץ מ... חוץ מקמח. או, זהו. זה מה שעכשיו, אולי צייר שיש לי פה צלחת, שיש לו לוקשני ועוף ואדום, וגזר. לא, פה כל אחד זה נפרד. כל אחד נפרד. ואני לא אגיד שמזה אין לספטור לי את שאר הדברים. לא, אסור לעשות את זה, כי לכתחילה צריך כל אחד לברך עליו את המין שלו. וזה לא מעורב. לא מעורב, מתחילה בעיה מעורב, יש לך לוקשנים עם שקדים, זה גם כן עושים הרבה פעמים טוחנים שקדים ושופכים את זה לתוך הלוקשן עם סוכר, במיוחד בשביל הילדים שלפתות אותם לאכול את הלוקשן, אז הרבה פעמים אגוזים, טוחנים אגוזים, לא כל כך תכונים חזק, אני מדבר שעדיין הם... שאפשר לברך עליהם לבד, אתה לא תברך עליהם, כי זה תפל ליטריות. מה הכוח של המעורב? יש כוח למזלס לפתור את ה... יש מאכל, שממש עכשיו בזמן האחרון שמתי לב אליו, שעושים לוקשים עם רצועות של ירקות ורצועות של עוף. ובסוף, בהתחלה זה לבד, אבל אחרי זה מעבדים את הכל ביחד. מזונות. גם מזונות זה עיקר. למה עשה מזונות זה עיקר? זה מאכל שמסביע גם, זה לא... זה מזונות, זה אין ספק. המאכל שאתה הזכרת זה מזונות. זה נשאר מזונות. ואין לי סיבה לקחת חתיכת בשר לעשות שעה ולקחת אדומה. שום אופן לא. זה בחר השם מהצליחה. זה לקח בלוקש. ואם הייתי עושה אותו דבר באורז? גם. לא, אל תפריד את השקדים מהאורז. כי השקדים באו לעשות את האורז טעים יותר. אז נגיע לזה, מה? אז אפשר להתווכח, לקחת אורז מהאורז או מגיעים פה לקרקר עם הדג מלוח, הידוע, אז מה? הקרקר לא עושה טעים, מה כן? השאלה למה אתה אוכל את הקרקר? אם הקרקר להחזיק את הדג מלוח, או את האבוקדו שאתה שם, אז אתה מברך על האבוקדו, והקרקר הוא רק להחזיק. אבל אם אתה מעוניין בקרקר, וזה בא רק לעשות את הקרקר טעים יותר, אז אתה מברך על הקרקר. אם שניהם חשובים, אתה מברך על כל אחד לבד. כל העיקר מתפל הוא שאתה מברך על הקרקר, אתה מברך על הקרקר, אתה יש מצב שאכלתי תרופה עם המים, כן? שזה גם יקרה בטפל. בכל זאת, אני מברך על... אם המים טעימים לי, אני כן מברך. ויש מצב בעיקר בטפל שאני אוכל, שהדג הוא נורא מלוח נגיד, וזה כמו במשלדות, בשולחנות... זה כבר טפל. אז מה הופך להיות טפל? מה? קרק הופך להיות טפל. אם אני... כי הדג נורא מלוח, ואני לא יכול לאכול אותו כך. אני רוצה את הדג, מה שאני רוצה בעיקר לאכול. השני בא לעזור לאכול, לעזור עוד לראשון לאכול, זה נקרא עיקר, זה נקרא תפל. עכשיו, במאכל הזה שדיברנו עכשיו, אז הכוח של המזניס פותר לי את הדברים האלה כשזה מעורב, ואם זה לא מעורב, אז כן כדאי לדבר לך כל אחד, זה ודאי. תלוי מה פירוש לא מעורב. יש לך צלחת, אוף. מסודרת. מסודרת, זה על כל אחד אתה חייב. אם זה בא מעורב, או איזה שאוכלים את זה. עכשיו, אם יש לי את אותו דבר,
עם תפוח אדמה, ואני יודע מה, עושים לצ'ו כזה. יש לך גם כן נטריות עם תפוח עץ. עושים כמו קוגלו כזה. כן. גם כן, אתה מברך מזונות. אתה הרבה פעמים מופיעים איטריות עם, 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 עם תפוחי עץ מרוסקים בפנים. כן, זה פורים מתוק כזה. כן, הוא חוזר על זה פה גם כן, על, על, על הגריסים בצ'ון, זה מעניין. שהכוח של הזה, של, הקנק, של הגריסים, הוא פשוט, אפילו שהם יהיו. ודאי, זה, זה הכלל של מזונות. זה, זה צריך להחזיק ראש בזה כל הזמן, כי זה, זה החזק. יש בעיה תמיד עם הברכה האחרונה, כי הגריסים שאתה אוכל הם... אחר כך תצא הרבה בו הנפשות, כי אין כזית. כן. אתה לא אוכל הרבה. חוץ, הם אוכלים את הקניד, ואז הם משלים את זה. כאן יש, נקרא את שניים, אפשר לקרוא את שניים, כי את העיקר בתפל לא צריך להשאיר למחר. ויהיה ברכת שחיינו על התפל, כגון, שמרח ארוכת בו הלחם, והוא תפל ללחם. השאלה אם מברכים עליו שחיינו או לא, כי הוא לא מברך עליו העץ. הברכה הוא תפל, אבל לא, אבל המין הוא לא בטל. לכן ברך שחיינו. שני משם, ברך שלנו שאין בטל מציאותו של התפל, ורק ברכתו שהיא ברכת העיקר... הכוונה, נהיה תפל הברכה, אבל לא, אבל לא, לא, לא מתבטל, זה... הוא תפל הברכה, אבל לא מתבטל מהמציאות שלו. אז זאת אומרת שגם, זה אומנם יש החיטים, זה שאומנם עושה המויצים, הוא מורח לו, ומה? ואז הוא לוקח את הברכה לו והתברך על זה... שחיין. ואז זה שחיין. כל זה דווקא אם מרגיש את המפרים ונהנה ממנו. אם נאמר יש כל כך, יש לו משהו לברך, כן. כי אין את השמחה. הברכה של שחיין זה השמחה.